בכל רגע נתון מחכים מאות כלבים וחתולים למשפחות מאמצות. עמותת צער בעלי חיים ארגנה הפנינג אימוץ והתרמה באחד מימי השישי בצהריים באומן 17 בתלפיות, שם הופיעו בהתנדבות עדי שלם, להקת הפיל הכחול והזמרת יוצרת אלמה זוהר. לא שומעים כל כך טוב, זו כנראה שיחה מחוץ. הלו? הלו? Just to say that I love you, just to say that I love you. Did I wake you up? Are you sleeping alone? Is that a man's voice I hear on the phone? You know that I love you. Me, yeah. כמו שאתם רואים, אנחנו פה באירוע התרמה של צער בעלי חיים, ואנחנו מנסים לעשות בסמוך הפנינג אימוץ. הכלבים והחתולים שאתם רואים פה הם דוגמית ממה שיש לנו במכלאה בעטרות. איך שאתם יודעים, ירושלים רוויה בכלבים וחתולים חסרי בעלים. המבנה הדמוגרפי של האוכלוסייה בירושלים הוא חרדים מחד, ערבים מאידך. מצב סוציו-אקונומי קשה לא מאפשר פוטנציאל אימוצי רב. מצד שני, אנחנו רואים המלטות בלתי מבוקרות, נטישות מרובות, התעללויות רבות בבעלי חיים, ואנחנו עמותה שמתמודדת יום יום עם מצבים קשים שגורמים לנו עוגמת נפש מרובה, אך יותר מכל אנחנו מאוד מאוד מצרים על כך שאנשים מהיישוב ממשיכים לתת לכלבים שלהם להמליט ולהוסיף לפיצוץ האוכלוסין שקיים לנו. למה באתי לפה היום? כדי לעזור, וכי אני חושבת שזה נורא חשוב, ובגלל שהכלב שלי מאוד ביקש ממני לעשות פעם אחת גם משהו בשביל כלבים. ודווקא יש לי מאוד מודעות לנושא של זכויות בעלי חיים, ובכלל אני הרבה כותבת בעיתונות על העובדה שאני חושבת שהפיקוח בנושא כלבים הוא הדוק מדי, ושכלבים צריכים הרבה יותר חופש והרבה יותר חיי חברה ממה שאנחנו מאפשרים להם, גם אם לפעמים עושים קקי על המדרכה, יש לנו צרות גדולות יותר. אני אולגה, אני מתנדבת כבר הרבה זמן בצער בעלי חיים, בימי אימוץ, קצת בהדפסות של חומר במחשב, ובתור בית אומנה. וחסרים לנו מתנדבים, וחסרים לנו בתים, וחסר לנו כסף, אבל יש לנו המון אהבה. ואנחנו מנסים לשמור עליהם כמה שאפשר. כלב כזה שהוא עדין וצריך בית, וצריך הרבה פינוק, והוא מפוחד בבית מחסה מכלבים אחרים, ולא היה אוכל, והיה כל הזמן בדיכאון. אז כלבים כאלו שלא יכולים לשרוד, אז באים לבית אומנה. ואז מתאוששים, משתקמים, ואז הם מוכנים לאימוץ. אני באתי מרצוני. רוב המתנדבים באים מטעם הבית ספר. אני מתנדב בערך שנה וחצי. אתה אוהב בעלי חיים? מאוד. יש לי 2 כלבים. אחת מהם אימצתי מכאן. בנות, אתם רוצות עוגה? אחת לשבועיים, בימי שישי בצהריים, מגיעים לגן הפעמון מתנדבים, המציעים כלבים מהמכלאה בעטרות לאימוץ. האם נמצאים להם מאמצים? זה נורא פחת. אם פעם אימצו 5 כלבים, אז היום מאמצים 2-3, וזה נורא עצוב כל פעם לראות את הכלבים חוזרים למכלאה.
הכלבייה היא מקום בית מחסה לחיות נטושות ולא רצויות ומחוסרי בית. אנחנו לוקחים אותם במטרה לחפש להם בית חדש. לא להשאיר אותם פה לכל החיים, כי פה זה לא מקום מתאים לכלב או חתול שכבר גדל בבית. זה מאוד קשה לו להיות פה. דבר שני, אנחנו עמותה שמחנכת ומעודדת אימוץ לעומת קנייה של חיות, עיקור וסיור של כל חיות בית. יש הרבה סיבות. הסיבה הראשונה זה שיש מה שקוראים פיצוץ אוכלוסין בישראל של כלבים וחתולים. אין מה לעשות איתם. אז בסוף הם מתים מאוד צעירים בצורות לא טבעי, ואנחנו רוצים למנוע זה, למנוע את ההתרבות הלא רצוי. וזה לא משנה גזעי, לא גזעי, יש לנו יותר מדי כלבים וחתולים. גם חיות ברחוב וגם חיות ביתיות. אתה פה בבית מחסה, אתה רואה מה יש. כל הגזעים שאתה רוצה יש פה. גם חתולים פרסים, גם כלבים לברדורים, גולדנים, יש הכל פה. anyways, מבחינת הרווחה של בעלי חיים זה הרבה יותר טוב. מבחינת הבריאות של כלבים וחתולים זה הרבה יותר טוב להם. הם חיים הרבה יותר זמן ויותר בריאים, חיים יותר בריאים.